שלום לכולם, היום נלמד, תתניה ימי לים כ"ד תמוז שנה פשוטה, יהפכו ימים אלה במהרה בימינו לימי ששון ושמחה. היום אנחנו נסיים בעזרת השם את פרק ח' באיגרת התשובה לאדמור זקן. בשיעורים הקודמים למדנו שהחטאים נמשלו לעננים המבדילים בין שם הוויה לנשמה. ועל ידי י"ג מידות הרחמים, מלוקים כל הפגמים ומתקיים מחיתי כאב פשעיך וכענן חטאותיך. לכן ממשיך אדמור כן ואומר, ומאחר שרוח עברה ותתערם את החטאים, אזי תוכל נפשם לשוב עד הוויה ברוך וממש, ולעלות מעלה מעלה למקורה ולדווקא בו יתברך, בייחוד נפלא. כמו שהייתה מיוחדת בו יתברך בתכלית הייחוד בטרם שנפחה ברוח פיו יתברך, לירד למטו ולהתלבש בגוף האדם, וכמו על דרך משל באדם הנופח ברוח פיו, בטרם שיוצא הרוח מפיו, הוא מיוחד. בין נפשו. מסביר אדמו"ר הזקן כן, את האחדות הנפלאה בין, בין הנשמה לקדוש ברוך הוא לאחר הטהרה בעוונות. על ידי ויפח באפיו נשמת חיים, נעשית הנשמה בעצם כמציאות. וגם כאשר אין עוונות, היא מיוחדת עם הקדוש ברוך הוא, היא יכולה להיות מיוחדת עם הקדוש ברוך הוא כפי שמציאות היא יכולה להתאחד ולהתייחד עם הקדוש ברוך הוא. וכעת, לאחר הטהרה, מעוונות, היא מתייחדת עם הקדוש ברוך הוא כמו שהייתה הנשמה קודם הנפיחה, שלא הייתה שם מציאות בכלל, אלא כלולה באלוקות, וזוהי הכוונה במילים ייחוד נפלא. ולזה קורא אדמו"ר זקן, כן, וזוהי תשובה שלמה. תשובה שלמה, הכוונה, תשובה בכלל היא חזרה מעוונות מבדילים, ולהתייחד עם הקדוש ברוך הוא כי נשמה, כמו שהיא למטה, מציאות. תשובה שלמה היא חזרה שלמה למצב שהייתה קודם, טרם נפיחתה בגוף. הרבי מסביר שהכוונה באמירה, וזוהי תשובה שלמה, שהעבודה הזאת של איחוד הנפש הנקראת תשובה עילה, קשורה לתשובה שעל החטא, מה שנקרא תשובת התא. וכאן בעצם סדר התשובה נשלם בתשובה זו. ענייני תשובה בכלל הוא לגמור בליבו שלא למרוד עוד במלכותו יתברך, ולא להיות עוד דבר נפרד בפני עצמו, שאינו ברשות הקדוש ברוך הוא ועושה מה שליבו של חפץ. שלימות העניין בזה הוא שלא יהיה, יהיה כלל מציאות בפני עצמו, ויהיה מיוחד בקדוש ברוך הוא בתכלית הייחוד. והנה בחינת ייחוד זה, ותשובה זו, היא בחינת תשובה היא לה, שלאחר תשובת התא. וכמו שכתוב בזוהר הקדוש ברא מהם לפרשת פרשת נשוא, דתשובה היא לה, אידי תשיג בהורייתא ורחימו. דיקות שבריחו וכולי, דהיו בן י"ק בינה וכולי. אומר אדמו"ר זקן כן שתשובה היא לה, היא כאשר לימוד התורה הוא באופן שעל ידי אהבה ואווירה. ואז הוא מרגיש שזה דבר השם, ומציאותו אינה מתבטאת כלל. ואז הוא נקרא בין י"ק, הכוונה שנוצרות אצלו תולדות של החוכמה והבינה, י"ק, והם אהבה ואווירה. וזוהי בעצם מדרגת תשובה אלה. כמו כן, ישנו כאן רמז, המילים בין י"ק אינם אותיות בינה, הרוב זאת לתשובה אילה, לה, השייכת לאות אילה היא ספירת הבינה. ממשיך אדמור זקן כן ואומר, ומעלת בעלי תשובה לצדיקים גמורים בזה, היא כמו שכתוב בזוהר הקדוש, פרשת חיי שרה, דהי נ"שך עלי וברותא דליבא, יתיר, ובחי לסגי, להתקרבה למלכה וכולי. למרות שבעצם עבודה זו של לימוד התורה באהבה ואירה קיימת גם אצל הצדיקים, אך בבעלי תשובה עבודה זו אצלם ביתר עוז וביתר שאת על מנת להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן.